מכיוון שרבנו אמר שהדבר הזה שנקרא התבודדות הוא מעל הכל, המעלה שלו מעל הכל, אז מן הסתם יהיה מאוד קשה לקיים את זה, כי זה מעל הכל. צריכים לזכור, כי יהיו הרבה קשיים בדרך. יש לזה כמה מפתחות לפי הבנתי. מפתח אחד זה התמדה. לחנך את עצמי כל יום לקיים את הדבר הזה. כל יום, איך שיהיה, לקיים את זה. זה אחד. שתיים, שפחי כמים לבך נוכח פני השם. שפוך, שפחי. כמו שזה ככה, בלי להנדס, בלי לקמד, בלי להתייפייף, ככה. ולאט לאט זה נבנה. דבר שלישי, מקווה שזה מאוד מאוד קשה, אנחנו לא רגילים בזה, אני ממליץ מאוד לקרוא ספרות של רבנו בנושא שתעורר אותנו ותחזק אותנו ותבהיר אותנו לקטע הדבר הזה כל יום מחדש, יהיה איך שיהיה.